בתהליך ריפוי שעשיתי אחרי הקשר הרעיל, הבנתי את הנקודה ואת הפצע שלי, את הטראומת ילדות שלי. החרדת נטישה. בגיל 14 אבא שלי טבע בים, ומאותה נקודת זמן הרגשתי נטישה. עם התדר הזה התנהלתי בעולם במשך שנים, וחיפשתי דמות אב, את הגבר הזה שימלא את החלל הריק שבתוכי. עברו שנים ופגשתי את הגבר הזה, הנרקיסיסט. הוא היה גבר שחלמתי כל החיים שלי. הוא מילא לי את כל החללים הריקים. עד שבשיא הקורונה, הוא ארז לי את הדברים וזרק אותי. והחרדת נטישה שלי הלכה והתעצמה. הילדה הפנימית שבך מנהלת אותך. ועד שלא תחבקי אותה ותתני לה אהבה ותשחררי אותה לשלום, היא לא תרפה ואת תמיד תמשכי את אותם לופים ואת אותם שיעורים. אני מזמינה אותך לאתגר, שתזכרי מי היית ומה את הולכת להיות. פה בלינק.